אני חשבתי לעמוד לדבר פה בכבודך כבוד היושב-ראש וחברי הכנסת על הרשלנות בהדלפות החוזרות של בחינות הבגרות, בייחוד לאור מה שקרה אתמול והחלפת הבחינות והסבל של התלמידים שמשלמים את המחיר. אבל כשאני עומד פה ושומע את חברי הכנסת שאני מתבייש להגיד שהם חבריי, ולפתע אני מתבלבל כאילו אני נמצא בפרלמנט של הרשות הפלסטינית, אני נבחרתי ועמדתי פה ביחד עם כולכם ב-31 למרץ ואמרתי מתחייב אני והתכוונתי למדינת ישראל, ובאותו הרגע, באותה נשימה גם לחיילי צה"ל שלחיקם הגיבורים אחינו ואחיותינו יושבים פה ומביטים עלינו. אני פשוט מתבייש, אני לא יודע מאיפה להתחיל ואיפה לסיים. הנושא הזה הוא לא רק עניין של ביטחון המדינה. הזילות שבה אתם מרשים לעצמכם בשעה שאתם ישנים בשקט בלילה, כשהחברים שלנו, הילדים האלה, מחרפים נפשם כי אנחנו נוכל להרשות את זה לעצמנו. אתם עומדים פה ומקריאים סיפורים בדיוניים, בדיות ושקרים, כאילו נתלשו מאיזה תסריט סתמי של סדרה שאתם מעוניינים לצפות בה. תודה. אני לא אעבור על זה בשתיקה, במילה אחת אני רק אסיים, תצטקחו את עצמכם, תביטו במראה, גם את חברת הכנסת גלאון. גם את חברת הכנסת גלאון, אני במילה אחת עד יום יומיים פה לפניי. אני מתבייש בך, אני מתבייש בך. תודה לחבר הכנסת חזן.